אני לא מבינה, למה אין שלטים קטנים בגבינה? שאני יודע כמה אחוז, איך אני יכולה לדעת? 3% הגבינה הזאת. אני מכירה אותה, כן. שרון? אני מכירה את הגבינה. ראית את הגבינה הזאת? זה הגיש מועמדות לקשופ לפני שבוע בערך. אבל תראי, זה עיתינים. זה עיתינים, משהו נהדר. משהו פיצוץ. תודה רבה. באמת, אחלה אוכל. תאמיני לי, עד שהגעתי לקיבוץ הזה, לא ידעתי מה זה זיתים דפוקים, עכשיו אני יודעת. בתיאבון. תיאבון. משהו, הסופלה. חיק מיץ. אני אף פעם לא מבין למה צריך את המחנות העבודה האלה, לדעתי... בזבוז. ממש בזבוז. טלי, בואי. איפה? דנה, תראה שאני אלך. אני לא מאמינה. אני לא מאמינה. אני הולך להשתכלל. אין לנו מסתדל את כל הילדים האלה. ילדים? למה בכמה? 22. וואו. ואתה? אני כבר ממש קשיש. מה זה קשיש בשבילך? 32. באמת? אתה נראה טוב לגילך. וואו, מחמאה, גם את. תודה. נראה לי שהקשיש שלנו הולך להשתקע בקיבוץ. את יודעת מה? נשמע לי רעיון טוב, ניקח את מוקי בתור המורה להתעמלות. כן, אבל מסכן מתי לאכול כל היום זיתים דפוקים כאלה. סידרתי את סידור עבודה למחרת. אנחנו חייבים לדבר על עבודה? לא. יש לכם אולי חרדל דיז'ון? גרגידים? אולי נציע להראות את פרנז או מורליאז או משהו מפרובנס. אולי מרגרינה. נוגה, סידרתם אחר. די, נו. שכחנו שלא מדברים על עבודה, נכון? שכחתי, סליחה. ואומרים שלא קורה כלום בקיבוץ, ממש. לא קורה לך, זה לא קורה כלום. רק על החיים של טלי אפשר לכתוב סדרה. בהמשכים. תשמעי, נו, פרק ראשון. טלי אוהבת את ליאור, ליאור אוהב את טלי. פרק שני. טלי אוהבת את מוקי, מוקי אוהב את טלי. פרק שלישי. ליאור נוסע להודו, מוקי חוזר, ואז פתאום הגיע קשיש, יפה תואר, ושמו מתי. די, את כבר כמו חנצ'ק, נשבעת לך. בסך הכל הם אוכלים סלט ביחד, לא צריך להיסחף. סלט? ככה את קוראת לזה בימינו? אל תסתכלי שרון, אבל היד שלו מונחת על הכיסא שלה כבר 5 דקות בערך. שקרי? באמת? כן. יש לכם לימון שם? יכולה להשיג במובע. תראי, אני מנסה להתנקם בקובוי שלה, זה ברור. ברור, ברור, בסוף נוגה תישאר פה. מה שבא לי עכשיו? איזה בלגן. נו! ככה מסתכלים שסרממו, יצאו! ויצמן, ויצמן! תיקח את הגמל הזה מפה, עכשיו תוציא אותו. אני אקח אותו, אני אשים אותו על המנגל, עם קצת רוזמרים שהבאתי מהחממה. אני לא מאמין. אני קורא למאפי, לא? על הסביר, אני קורא למאפי, תן לאכול משהו. יש לך בסכין. איזה סכין? לא יודע, תמצא משהו לחתוך אותו. יש עולר איפשהו. עולר. בוא נעידו. אתה הולך לרצוח את הדבר המסכן הזה עם עולר? תזיז, סטייק, זה רכוש גנוב, ויצמן, אתה לא מוכל מח, מה אתה עושה? הלך, יש שם אלפי תרנגולות. אף אחד לא ירגיש, חלס. זה עניין של עיקרון. קוקוריקו. זה שהכל פה חופשי, זה לא אומר שצריך לקחת. קדימה, מה אתה אומר על זה? תגידי, מה, אתם השתגעתם עכשיו? יש פה גם תרנגולת, לא מספיק שפוף פה, גם ככה. לא סתם יש פה תרנגולת, הם גם גנבו אותה מהלול. הם רוצים לרצוח אותה בדם קר. די, כבר. קודם כל, זה לא בן, זה בת. בת מותר לרצוח. כל החיים, אתה אוכל כאלה, מה נהייתם לי פתאום צמחונים? נכון, אתם חשבתם פעם שכל שניצל היה יכול להיות דבר כזה? איפה שניצל? שכל חביתה הייתה יכולה להיות כזאת תרנגולת שמנה. איפה לקחת את זה? ויצמן, אתה יודע שאתה צריך למלוק לה את הראש קודם, נכון? פיקס, אתה יודע. מה זאת אומרת? לשבור לה את הצוואר מבפנים. לשבור לה את כל המפרקת פה בפנים, ואז אתה צריך לפתוח לה את כל האיכס, יש לה מלא כאלה, את האלה האפורים האלה בפנים, ואתה צריך למרות לה את הנוצות, אבל רק קודם כל, אתה יודע, של הצוואר. איפה אתה יודע? אני מבין, פיקס בזה. אתה יכול לעשות את זה? מה פתאום?
לא. אתה חושב לו את הצוואר? נה. עידו. אני מחזיק אותה. אני מדליק את האש השנייה. איתמר. אני איתו, אני מביא את הגחלים. רק שבור לה את האש. עידו. אני אחזיק אותה. טוב, שמעתי, די. לא, אני אחזיק אותה. תזיז אותה ממש לפרצוף של רוצחת. תזיז אותה. אתה, מההתחלה היית נגדנו. מה? תשוב לו את האש, נו. הנה, אז אני אחזיק אותה. טוב, אתם יודעים מה? אני אמר, אנחנו. זה בסדר גמור. זה בסדר גמור. מה טוב מאוד? מה טוב מאוד? מה זיהו אותה הביתה שלה. די, גרה פה, היא מכירה את הדרך, קיבוץ מיקי. כל מקרה אתה לא היית שוחט אותה. יאללה, תשתו כבר. רק תשמור לך את זה, ואז... אני אתן לך, אתה נראה, יש לך משהו באוזן. גנבתי את זה מהכותנה, שכחתי לספר לכם. אתה חושב שרק אתה יודע לגנוב? גלי, מוקי הולך להיות המורה להתעמלות החדש שלנו. תשמעי, מתי וטלי בחיזור גורלי. פשוט לא מאמינה. איזה אהבה. הייתם את נוגה אולי? לא. קרה משהו, היא בטח עם הקאובוי שלה. לא. רוצה? אני חושבת שהם גמרו. מה? באמת? יואו, נראית אותו בא אליי עם פרה. מה שהוא רוצה לדבר איתה. אז עזבתי אותם ליד החדר, הם ישבו ודיברו. לפני שנייה אני רואה אותה בורחת משם ובוכה, מה זה בוכה? יואו, איזה נצלן שוביניסט מגעיל. יאללה, כל הגברים האלה, אותו דבר. הוא לא יאומן, לא, זה לא חדש. אני אמרתי לך כבר, הם כולם אותו דבר, הם שוביניסטים. למה מי, לא עידו? לא עידו, לא כולם את הגברים בכיתה. מי, וייסמן? איזה גברים בכיתה? שרון. לא כולם. כל הגברים אותו דבר, אני עוד לא מצאתי אף אחד שאין בו את השוביניסט. אגב, אלון, נצלן. חבר'ה, אלון? לא, חוץ הרגע. זאת פעם ראשונה שאני פוגשת אוסף כזה של אנשים. טוב, תמיד יש פעם ראשונה. אף אחד לא מדבר. עוד לא קרה בתולדות הקיבוץ הזה שנאלצנו להעיף מחנה עבודה באמצע. אתם התנהגתם פשוט בצורה מחפירה. יותר אין לי מה להגיד לכם. טלי. תשמעי, בקשר לתרנגולת. אני מצטער. זאת הייתה שטות, באמת. שטות. להשאיר לול פתוח זה פשע. ולא רק זה שזה היה מחוץ לתחום שלכם, אתם גם עשיתם נזק נוראי. אז תחשבו על זה, אתה והחברים שלך. נו מה? די, אמרתי שאני מצטער, אמרתי חפיף. אתה יודע, ויצמן. אי אפשר לפתור כל דבר בזה שאתה מתנצל אחרי שאתה עושה את זה, אתה יודע? ולא הכל חפיף. נוגה לא באה לעבוד שלושה ימים, אז יאללה, חפיף, מתחפפת לה מהעבודה. אתה יאללה, חפיף, אני אגנוב איזה תרנגולת מהקיבוץ, מה יש? מה כבר יקרה, אה? אחרי זה זה מתפתח לגנוב כמה מגבות מאיזה בית מלון שנמצאים בחוץ לארץ, או לברוח מהמסעדה בלי לשלם. אתה באת להיות כאן אורח, אתה מבין מה זה אומר? אתם מבינים? לא פלא שאחרי זה לא סובלים אותנו בשום מקום. נו, קדימה, קדימה, תעלה לאוטובוס, אתה מעצבן אותי, תעלו כולכם. אוקיי, נראה גדולה, אני ואת ביחד. די, די, אביב. איך את כוח גם, עכשיו גם הסגמה, אתה עכשיו הסנובית, בכלל, גם בכיוון הסנובית. לואיז. We have to go, as you see, because we're going before the time because my friend stole the chicken and everything. So this is my phone number and address in Tel Aviv. What is this? Near Tel Aviv, nearly Tel Aviv. 0355. Yeah. Okay, they're waiting. Will you write to me? קח אותו לאט את הזמן, העולם עוד יחכה בחוץ. קח עוד שאיפה מן הזמן, שתי דקות לפני ההתפכחות. להתמכר ללב המתפרע, לדמיון המתפקע, לאושר הנוגע. סלח לי, שלום. אולי אתה יכול לעזור לי, אתה יודע אולי איפה נמצאים התיכוניסטים של המחנה עבודה? מי אתה? אני המורה להיסטוריה ואני קצת תפסתי געגועים ככה. אתה יודע איפה הם? נסו! מה זאת אומרת נסו? היום יום שלישי. נו, אבל הם היו צריכים להיות כאן... מה הם כבר עשו? עם האהבה כאבה לך אתמול אולי מחר היא לא תכאב אם עוד הדמעות זולגות בלי קול
בסופן אולי חיוך רחב להתמכר ללב המתפרע לדמיון המתפקע לאושר הנוגע בעומק הכיף אתה עוד תגלה את העולם אם תרצה או לא תרצה יש עוד זמן להשתנות מן הקצה אל הקצה אתה עוד תגלה את העולם אם תרצה או לא תרצה יש עוד זמן להשתנות מן הקצה אל הקצה